תפוח נוראי, נורא קשה לגדל אותו, אבל הוא אוכל, לי יש עוד 10 דונם ממנו. כן, לא לאורך זמן, אבל כן, אבל הוא חלק מהסל, ויש היום וריאנטים של יונתן שיותר קל לגדל אותם. אפשר לבוא לכם לקטיף? ברור. זאת כבר, זאת אומרת, זה כבר... לא, אנחנו עכשיו, אוטוטו, העצים יוצאים מתרדמה במרץ. עם השלב העצים, כן? הם ישנים, לחלוטין, כן. זה כיף להם. איזה יופי לראות את עיניים הנוצצות כשהוא מדבר על זה, לגמרי. שי גולני, שיגיע ממלכיה. תודה רבה שבאת לי. תודה לכם. שרק תרוויחו ופרנסה טובה באמת. אני נעה לכיוון נעמה. מעולה, ואני... תודה. נעמה בת כמה היא, נוריה? נעמה בת 8. איזה בובה. היא נמצאה באזור הצפון, נטושה עם עוד 8 גורים. מה זה פה? אם היא בת 8, איפה היא? סביר להניח שהיא הייתה באיזשהו בית. ומישהו פשוט החליט לזרוק את זה? כן, במקום, אני תמיד הסברה שלי היא שבמקום לעקר, להשקיע בלעקר אותה, כל פעם הם היו נתקעים עם 8 גורים, אז קצת נמאס להם, אז פשוט נפטרו מהכלבה. אנשים הרבה יותר פשוט לעקר. אבל איך אפשר? אני אפילו איש קר לב כמוני, לא מסוגל להבין. ואתה קר. אני קר. כן. איך אפשר לזרוק כלב כזה אחרי כוח הרבה שנים? אם הייתי עולה למה ואיך זה קורה, כנראה שהייתי פותרת את הבעיה במדינה, אבל קטונתי. ננטשים אצלנו כל השנה, כל הזמן, בכל גיל, רק השבוע, ננטשה אצלנו כלבה בת 12. יאללה, לא 12 שנה הייתה בבית, ועכשיו היא בכלוב. עכשיו כמובן שחורף עכשיו קר, כלבים שהיו בבית ועכשיו נמצאים בכלוב, הם סובלים בצורה בלתי רגילה. קודם כל, היא סיכלה רגליים נורא יפה כזה, אבל מה, היא נורא עצובה. היא... נו, אם אותך זורקים אחרי 8 שנים, לא הייתה עצובה. תיזהר, לא יודעת כמה זה אנחנו ביחד. אנחנו זהו, אנחנו... עד 12 אפשר. למרות שנטשו אצלנו גם בגיל 16. אבל זה יעבור אם מישהו באמת יאהב אותה. לגמרי. היא כלבה מאוד מאוד מתמסרת, היא מאוד מתפנקת. מקודם גיא שאל למה אנחנו מביאים את המבוגרים דווקא. אנשים קצת... אמרת שבדי פעם תביאו גם איזה גור חמוד. מביאים גור חמוד. הם בדרך כלל מחרבנים לחפה על השולחן, ואז אתה לא רוצה גורים. הכלבים המבוגרים הם כבר מחונכים לצרכים, הם מאוד רגועים, זה כלבים שיכולים לגדל את הילדים. כן, גם אחרי קריירה, אחרי זה הם לא דוחים על גופות. כן, כבר בפנסיה יש להם זמן לטפל בילדים. באמת, הכלבים הכי מומלצים למשפחה זה הכלבים המבוגרים. ושוב אני אזכיר שאצלנו בכלבייה יש קרוב ל-200 כלבים, הרבה מאוד מהמבוגרים, וכרגע בקור הם מאוד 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 סובלים, שמים להם סמוכות. מה שנורא שמח אותי, זה פעם ששמעתי את זה בראשונה, שכל מה שאת מביאה לפה סוג של חמור כזה, מאמצים אותו, או אותה מיד אחרי השידור. לא, וזה משמח. אז זה באמת נורא נורא משמח, שיש אנשים שלוקחים כלב. עשית משהו טוב למען בעלי החיים. לא יאומן. תגידי, איפה הגורים שלה? הגורים שלה כמובן כולם נמסרו, הם לבנים קטנים וחמודים, ואנחנו מקווים שהם לא יחזרו אלינו עוד 8 שנים. טוב, זהו. חברים, יקחו את נעמה הביתה, תראו איזה דבר מתוק, ישר היא מתרפקת, נכון? ומי שרוצה לתרום, גם סמיכות, גם כסף, מופיע טלפון? כן. ביד רחבה, אם אפשר. ואנחנו בנימה זו... אני באה לך. כן, אנחנו עוד מעט לקראת סיום. בואו נראה לכם משהו שראינו פה באיזה 6 בבוקר, אם אני זוכר נכון. וזה גן חיות הפוך בצ'ילה, מכירה? אוי, תראי, זה נויה, זה מדהים. זה אנשים בכלובים והחיות... אה, מוצא חן בעיניי. תסתכלי. כן.